ערב טוב לכולם. ברוך אתה הגן מלך העולם, מאוד תכף מן הארץ. אמן. כל הכבוד, אני שמח לראות שבאתם. שכם ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תכף מן הארץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תכף מן הארץ. אמן. יש מקצוע כזה שנקרא... אמרתי לכם מן הארץ. לא, יש מקצוע כזה שנקרא ססמוגרף. זה אדם שיושב ויש לו כל מיני מכשירים כאלה שמודדים תנועות של האדמה. בדיוק, והוא יכול על ידי כל מיני חישובים וכל מיני מדידות לחזות מתי תקרה רעידת אדמה, מתי יבוא צונאמי. עכשיו לא מזמן באמת היה איזה בן אדם כזה שישב בארצות הברית בססמוגרף, ופתאום המחוגים מתחילים להשתולל. הוא רואה שהמחוגים מתחילים להשתולל, מכשירים מתחילים לצפצף, והוא הבין שעוד מעט הולכת להיות רעידת אדמה גדולה בים, זאת אומרת לוח נופל מתחת ללוח, וגל הענק מגיע. מה זה? מה זה גל ענק? צונאמי, נכון מאוד. צונאמי שאמור להגיע לאי מסוים, אם אני לא טועה זה היה גלפגוס, לא יודע איזה אי. הלך אותו אדם, וכמובן ישר התקשר לשלטונות והזהיר אותם, אמר, תשמעו, הוא היה לבד שם במשמרת, אמר לשם, תשמעו, אתם הולכים לקבל צונאמי עצום, לפנות את כל התושבים, אמנם באי הזה לא היו הרבה תושבים, אני לא יודע, 150 משפחות, משהו כזה, פינו את כל התושבים מהאי, ובאמת הגיע גל צונאמי ענק, שטף את כל האי, ומזל שלא היה שם אף אחד. מזל שלא היה שם אף אחד מהתושבים. באו לאותו בן אדם, אחר כך מהממשלה, נתנו לו תעודת הוקרה. אמרו לו כל הכבוד, איזה יופי, באו אליו כל החברים שלו, איזה יופי, הצלת 150 משפחות, הצלת, אתם יודעים, מה אצלנו אומרים? כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים? עולם ומלואו. עולם ומלואו, נכון מאוד. אז אותו בן אדם שהציל את ה... בסדר, עשיתי את העבודה שלי, ברוך השם, הוא שמח לשמוע שהחברים שלו מעודדים אותו ואומרים לו כל הכבוד, ואומרים לו כל הכבוד שהצלת, כל הכבוד שדאגת ושבמהירות ובזריזות התקשרת ובזכותך ניצלו חיים של 100 משפחות. אחרי שבוע הוא מקבל בדואר, כן, אז הוא שמח ככה, אמרת, ברוך השם, עשיתי את העבודה שלי, בסדר, ברוך השם. אחרי שבוע הגיע אליו בדואר מכתב, ובו כתוב, תבוא ותיגש מהר לסניף הדואר, מחכים לך בסניף הדואר. הגיע אותו אדם לסניף הדואר, ובסניף הדואר מחכה לו מענק ממשלתי, מענק על סך $20,000 מתנה שהוא זכה והציל. אותו בן אדם פתאום הפנים שלו קורנות אור ושמחה, כאילו הוא זכה בלוטו, יש! עשה מסיבה, הזמין את החברים שלו, שתייה ושמחה והלל וישועה. מה קרה? $20,000. $20,000, הבן אדם היה מאושר עד הגג. רוצה לשאול אתכם שאלה. אותו בן אדם, הוא נקרא אצלנו, כמו שאנחנו ברוך השם לומדים ויודעים, בן אדם מוסרי? כן. למה? הוא שמח בחלק שלו, במה שהוא זכה. ואיזו השיר השמח בחלקו. או, איזו השיר השמח בחלקו. יפה, תשובה יפה נתנאל. הקדוש ברוך הוא נתן לו, הקדוש ברוך הוא מטיב לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו חלק. ברוך השם חלק טוב, $20,000 זה כולנו רוצים דבר כזה. והוא שמח בזה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת יותר עמוקה. לא היה ראוי שאותו בן אדם ישמח את השמחה הגדולה הזאת באותו רגע שהוא שמע שהוא הציל 150 משפחות? הוא שמח שמחה עצומה כשנתנו לו פרס $20,000. אבל כשהוא שמע שהוא הציל 150, בסדר, טוב, זה העבודה שלי, ברוך השם. עלה לו חיוך על הפנים. זה נראה לך בסדר? זה נראה לך נורמלי? אמרנו כל המציל נפש אחת מישראל, אמנם הם לא היו ישראלים, כן? אבל אנחנו לוקחים את זה בתור משל אלינו. כאילו הציל עולם ומלואו. אתם יודעים למה אני מביא את המשל הזה? יש עכשיו, כמו שאתם יודעים, לחימה בדרום. ואנחנו באים, ברוך השם, פה באים ומתכנסים כולנו יחד. קודם כל זה שאנחנו ביחד,
זה כבר עושה נחת רוח גדולה למעלה לקדוש ברוך הוא. ואנחנו לא רק ביחד, אנחנו גם אוכלים ביחד, ושמחים ביחד, ומברכים, ושרים, ועוד יותר, אחת כמה וכמה, לומדים תורה ביחד. עכשיו תדעו לכם, אנחנו למדנו במסילת ישרים, התחלנו את ההקדמה. למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? מה התפקיד של האדם בעולמו? להתענג על זיו שכינתו של השם. להתענג על זיו שכינתו של השם יתברך. זה אתם יודעים כולם, יש לנו את זיו פה, ברוך השם הוא תמיד מזכיר לנו שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו כדי להתענג. אז הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל לתת לנו 20,000 שקל, 20,000 דולר. נכון? להתענג כמו האדם הוא בסיפור. אבל יש דבר עוד יותר גבוה מזה. נכון שהקדוש ברוך הוא אמר לנו שאם נקיים את המצוות שלו פה בעולם הזה, אז אנחנו גם בעולם הזה יהיה לנו טוב ונהיה מאושרים ונשמח ונתענג על זיו שכינתו ויהיה לנו 20,000 דולר, וכל שכן וקל וחומר עיקר התענוג איפה הוא? בתורה. איפה עיקר התענוג? איפה עיקר קבלת שכר? עיקר קבלת שכר הוא בעולם הבא, נכון? שאז באמת זוכים להיות במחיצתו של הקדוש ברוך הוא ולהתענג בזיו שכינתו יתברך. אבל זה לא הכל. לקדוש ברוך הוא יש עוד מטרה עמוקה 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 במצוות שהוא ציווה אותנו ובזה שהוא רוצה שנלמד תורה, והמטרה הזאת אנחנו יכולים להבין אולי טיפה ממנה. אתם יודעים שברגע שאנחנו לומדים פה תורה עכשיו, אנחנו מצילים לא נפש אחד מישראל, אלא אנחנו גורמים לכך שכלל ישראל ינצל. אתם חושבים שזה דבר נורמלי שיש מערכת שנקראת כיפת ברזל, שבשתי לילות, אם אני לא טועה, ביממה אחת או בשתי לילות, אם אני לא טועה, 170 ומשהו טילים. לא, 600 טילים יעילים בשתי לילות, 600 טילים יעילים היא הרתה. אספר לכם סיפור. אחד החברים הטובים שלי, הוא שרת איתי גם בצבא. אני אספר לכם מה שמותר לי לספר, כן? הוא עובד ברפאל והיה אחראי לפיתוח המערכת הזאת. משהו פרץ, לא? לא, אתה לא מכיר אותו. ספר. אסור לספר. הוא בן גילי פחות או יותר, בחור חכם, עובד ברפאל ואחראי לפיתוח המערכת הזאת. והוא פעם אחת ככה, אני לא אגיד שהוא הסביר לי, הוא סתם אמר לי כמה חוכמה וכמה טכנולוגיה עצומה צריך כדי שהמערכת הזאת תעבוד, עד שזה לא הגיוני שהמערכת הזאת תעבוד כמו שצריך ותיירט את כל הטילים היעילים, אלא אם כן יש פה משהו רוחני עליון ששומר עליהם. והמשהו הזה הרוחני העליון, איך זה נקרא? איך זה נקרא? שכינה. יפה מאוד, משה. כל הכבוד, משה. השראת שכינה של הקדוש ברוך הוא היא מגנה, כמו שהקדוש ברוך הוא הגן על עם ישראל והקיף אותם במדבר בשבעת ענני הכבוד, כן? 4 לכל רוח, למעלה למטה וענן, שמה הוא עושה? מה התפקיד של הענן השביעי? להוביל אותם. להוביל אותם. היה משטיח להם את הדרך, היה הורג את כל המזיקים, שומר עליהם, נכון? מדריך אותם. ככה הקדוש ברוך הוא בדיוק עושה עכשיו בדרום, משרה השראת שכינה של ענן, שאנחנו לא יכולים לראות אותה בעיני בשר, כן? אבל בעיניים רוחניות ברור שזה הקדוש ברוך הוא שם. אחרת זה לא הגיוני שהדבר הזה יעבוד בצורה כזאת. כל מי שיש לו קצת שכל ומבין בדברים האלה, זה משהו פילי, זה משהו ניסי. ואיך אנחנו יכולים פה לעזור בכך שהקדוש ברוך הוא באמת כביכול, כן? הכניס את עצמו לרצות בעניין הזה שאנחנו פה לומדים תורה, הכניס את עצמו לרצות בעניין הזה שאנחנו פה נלמד תורה, והוא שם בדרום יגן על תושבי הדרום ועל החיילים הקדושים שלנו והצדיקים שלנו שנלחמים בעזה. בזכות הלימוד תורה שלנו פה שהוא דבר רוחני, הקדוש ברוך הוא משרה השראה רוחנית ומגן על תושבי הדרום ושומר על החיילים שלנו. לכן אנחנו צריכים לאחוז בשני הקצוות. מצד אחד, כמובן שאנחנו חייבים ללכת לצבא ולהילחם. אתם יודעים שיש מצווה שנקראת ברגע שעם ישראל בסכנה, המצווה של הצלת עם ישראל היא מצווה מהתורה ששקולה כנגד כל המצוות. כן, שמענו סיפור, כן? כאילו ראיתי סיפור באינטרנט, שזה זוג, כאילו משפחה מהדרום, הורים ו3 ילדים נראה לי, או 2,
אז בגלל עקב הטילים וכל מה שקורה בדרום והמבצע, אז הם כאילו, הם נסעו לצימר, לצפון. אז הם התקשרו ביררו, ואז אמרו מאיפה אתם באים, הם אמרו להם מהדרום, ואז אמרו, כל הצימר עלינו, תבואו בחינם. לא רק בגלל שזה, בגלל הטילים. וואו. ואיזה גמילות חסד עצומה. כן, ואז האיש שנתנו לו חינם את הצימר מהדרום, אז הוא רשם על זה כתבה, והוא אמר ממש, עם ישראל שאולי בזמנים מסוימים מצפצפים יותר מדי בכביש וכאלה, אבל בזמני מצוקה עם ישראל עוזר אחד לשני וכאלה. אתה יודע מה יפה בזה? באמת, הזכרת לי נתנאל משהו, אני רגע אעזוב את הנושא שעסקנו בו בצד, נחזור אליו אחר כך. הזכרת לי משהו עצום שאנחנו לומדים ממורנו ורבנו הרב קוק, זכר צדיק לברכה, אומר שבזמן מלחמה מתגלה אורו של משיח. דווקא בזמן המלחמה, הוא קורא לפרק הזה אורות המלחמה, מתגלה אורו של משיח. מה זה אורו של משיח? מה זה זמן המשיח? שעם ישראל כולו מה? כולו מאוחד. לצערנו היום זה מתגלה רק בזמן מלחמה, אבל זה מעין זמנים של משיח. כשיש מלחמה, אם כל עם ישראל מאוחד, כל עם ישראל יחדיו, כל עם ישראל שמח. מתישהו במצוקה, לא במלחמה. מתישהו במצוקה, נכון. ויש, כמו שאמרנו, מצווה לעזור לעם ישראל בשעת צרתם. כותב את זה הרמב"ם שזה מצווה מהתורה, והמצווה היא ללכת ולהילחם, כן? מצווה שאפילו אם האדם צריך לסכן את החיים שלו, וחז ושלום למסור את נפשו למען עם ישראל, הוא חייב לעשות את זה כשעם ישראל נעשה בצרה. אתם יודעים שלמדנו, זוכרים שעמדנו שיש מצווה שכתוב וחי בהם. וחי בהם ולא שימות בהם, נכון? שאנחנו עושים את התורה ואת המצוות, אבל ברגע שיש סכנה ופיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה את מה? שבת. דוחה שבת ודוחה את כל הלכות התורה. כל מצוות התורה. פיקוח נפש דוחה את כל מצוות התורה. אבל בשעת מלחמה, בשעת צרה, כשעם ישראל נתון בצרה, הכלל הזה של וחי בהם לא עובד. אדם צריך לסכן את נפשו, אפילו במחיר שהוא הולך ומוסר את נפשו, להציל את עם ישראל. זה יותר חשוב מהחיים של האדם עצמו. ועכשיו שיש לנו חיילים בחזית שנלחמים ומסכנים ומוסרים את נפשם, אז בטוח שנשמע סיפורים יפים כאלה כמו שהביא פה נתנאל על גמילות חסדים של עם ישראל, ואיך שעם ישראל כולו מתאחד יחדיו לשמור על... מאחים אנשים מהדרום, מהצפון. מאחים אנשים, נכון? אתה יודע, זה... הביאו לנו לבית ספר שלנו, ילדים מהמשפחה מהדרום, כאילו, שהם יהיו פה בבית ספר, והילד ישב איתנו, כאילו, בשכבה, והיה ממש מגניב. מתי זה היה? כאילו, היום. כן? כן, אז הביאו ילד אחד, כאילו, בשכבה שלנו, בשכבת ט', וילדה אחת בשכבת ז', ואז כאילו הם היו איתנו ביום, והלכו אותם, אז הביאו אותם לבית ספר וזה, וראינו את ההורים שלהם כאן, ודיברנו איתם. כאילו, יש לנו כמו אשכול כזה, שיש שם בדרום, הם גרים בדרום, באשקלון אם אני לא טועה, ואז הביאו אותם לאשכול, כאילו זה כמו היכל התרבות, כאילו כמו אולם כזה, אז הם ישבו במיקרופון ודיברו ושאלנו אותם שאלות, איך הם מרגישים, כאילו פתאום זה ספונטני כזה, הרכזת שלנו החליטה שזה יותר חשוב, כאילו שנדע, שנזדהה איתם, שנבין מה הם מרגישים, ואז כאילו דיברנו איתם איזה שעתיים ושאלנו עליהם שאלות, והם סיפרו לנו את כל התהליך, והיה ממש יפה. איזה שיעור ביטלו לכם? איזה שעה זה? רביעית, ביולוגיה וספורט. שזה חיוך יש לך על הפנים. ספורט. לא, בסדר, ספורט. לא, אבל אחרי... רגע, איפה הילדים הללו מתארחים? הם כאילו, הם מתארחים אצל מישהו מהמשפחה שלהם, אבל הם באו לבית ספר כאילו כדי להיות במסגרת כזה, משהו כזה. ברוך השם, כל הכבוד. הוא עבר בין הכיתות הילד, ממש היה מדהים. אני סיפרתי לכם פעם כשהיינו בדוגמה למה שנתנאל אמר פה, כשהיינו בלבנון השנייה, לא יודע אם סיפרתי לכם, הייתה מישהי מיישוב דלתון שהמצא אותנו פלוגה של מה? של 100... עם הטירסים? זה הטירסים, זה עוד סיפור, זה פלמח זאבי, הבן של גנדי. כן, סיפרת לנו, זכרונו שתיים לברכה. בלילה עם ג'יפ. כן, בדיוק כשעמדנו להיכנס ללבנון, היה שם על גדר המערכת, על כביש הצפון, ואנחנו כבר עם כדור בקנה, נשקים דרוכים, עומדים להיכנס, גדר פרוצה, ופתאום איזה אחד החבר'ה צועקים, לכו מאחורי הג'יפ השחור, לכו משהו. אנחנו הולכים, רואים ג'יפ לנד רובר שחור כזה, הולכים מאחורי הג'יפ, פתאום רואים ב2 בלילה. מישהו מבוגר הוא ואשתו עם סיר ענק כזה של סיר חם, בתוך הסיר מוציאים טירס לכל חייל. חתיכות של הטירס בשיניים באמצע הקרב. כן, ומוציאים ונותנים לכל חייל טירס לפני שנכנס ללבנון. אז אתה יודע, אתה מקרנף ככה את הטירס מהר לפני שאתה נכנס לתוך לבנון. ואנחנו כבר ובכל הזמן הזה טילים עפים מעל הראש שלנו ליישובי הצפון,
והם עמדו שם בשתיים בלילה, בעל ואשתו, מבוגרים, חילקו תירס לכל חיה שנכנס. אם איזה הרגשה זה נותן בלב לאותו לוחם שנכנס בפנים ואומר, וואו, יש פה עם כזה טוב, עם מאוחד שמאחורי יש, כן? איזה הרגשה זה נותן ליישובי הדרום שאומרים, וואו, כל עם ישראל עכשיו מתאחד, כל עם ישראל עוזר לנו, כל עם ישראל מתפלל בעדנו, לומדים תורה בשביל שאנחנו, ברוך השם, נצליח, עושים גמילות חסדים כזו גבוהה. זה נותן הרגשה מאוד עצומה. עד כדי כך שבאמת התירס נכשל לנו בשיניים, אבל היינו שמחים, באמצע הלחימה. זה היה מדהים. הולכים גס לעזה? נכנסו כבר, איך לא יודע, זה החלטה של השלטון. זה חיסול אווירי, נכון? מטוסים ישראלים. כן, חיסול ממוקד. ירתו עליו טיל. כן, המורה שלנו סיפרה. לא סתם טיל, זה היה עירוי מכלי חם, זה לא נשאר כלום, ברוך השם. כן, ראיתי. לא נשאר ממנו. הרב שלי, הוא נשאר לצו משפחה. הוא קיבל צו 8 והוא זה. כן, התגייס. כן, גם הרב שלנו, הרב שייבר עכשיו במילואים. כן. יש גם, סיפרו לי, המורה שלי לערבית, היא סיפרה לנו בדיוק למה צריך מודיעין וזה. אז היא סיפרה לי שכאילו, הוא היה בפולקסווגן עם הבן שלו, היא סיפרה לי שכאילו לפי מה שהיא ראתה משהו כזה, לא יודע, שכאילו ממש ראו אותה, כאילו נחת, אתה רואה צילום כזה ביוטיוב, אתה רואה את המכונית נוסעת, כאילו, אתה לא מבין איזה דיוק, זה ככה, בום! על אותה שנייה, התפוצץ לו על המנוע מקדימה על הפח, ובום! ואז כאילו ראיתי כל מיני סרטונים, הוציאו אותה בכמה כן, חלקים. גם אני ראיתי סרטון. ראיתי סרטון של איך ש... זה הצלחה זה? ראיתי סרטון כזה שהמכונית התחילה לנסוע. אתה יודע שיש סרטון כזה שראש ממשלת מצרים בא אליהם, הוציאו גופה של ילד כדי להראות לו. להראות לו כמה מסכנים? כן. אבל לא יודע, אני ראיתי את זה, זה לא נראה כמו ילד, זה נראה כמו סתם בובה. תשמע, אני אגיד לך, נראה לך את זה. הישמעאלים הללו, יימח שמם, הם אנשים מאוד מחזרים. אני יכול לספר לכם חוויה שלי, הם מוצאים את התגובה שלהם. שהייתי בסדיר, פעם אחת שנסענו באכזרית, זה מין נגמש כזה, משוריין מאוד מאוד מאוד. אכזרית. והיינו, כן, זה נקרא אכזרית, היא מאוד אכזרית. עכשיו, אני הייתי עם תת מקלע, פתחו לי קצת את הכבש מאחורה, זה מקום כזה שאתה עלייה וירידה. כמו טנק כזה. והיינו תחת אש, יורים, מטענים וזה. פתאום אני רואה, צץ לי איזה מישהו, תופס ילד בן 3 או 4, יורה עליי עם קלצ'ניקוב, עליי לתוך כן, מגן המשנה. תפס ילד בן 3 או 4 ככה פה על החזה שלו, ויורה עליי עם קלצ'ניקוב. את ההמשך אני לא אספר לכם. הרגת אותו, מה אחרי לעשות? זה לא למצלמה, יש פה מצלמה, מה לעשות, לא יכול לספר לכם את ההמשך, תבואו בשבת שאי אפשר לצלם. הנה, עכשיו. אבל כן, הם משתמשים בילדים שלהם בגיל 3-4 בתור מגן אנשים. והם נורא אכזריים. יורים טילים בבתים של אנשים. נורא אכזריים. הם אפילו אכזריים על בני עמם, שהם את כל הכסף שהם מקבלים מחוץ לארץ, באמת לקנות אוכל, מה זה, הם משאירים את החבר'ה אצלהם כמה מיליונים שם רעבים, והולכים קונים זה טילים, העיקר להעיף את הטילים עלינו. תבינו, הדברים הללו זה דברים עליוניים. זה בעצם הנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שהוא הביא לנו את הצרה הזאת של כל הטילים? מה הוא רוצה מאיתנו? מה הוא רוצה? שנתאחד. בדיוק. שנתאחד. הדבר הזה... כאילו, משחק מושכים בחבל, כל הערבים, כאילו ביבי נתניהו וגד, כאילו אלוהים עוזר לנו. איפה זה? איפה זה נלקח? ווואלה. או, יפה מאוד. איזה תמונה יפה. ברוך השם. אצבע אלוקימי. אין זוקים אצבע. אתם יודעים, בפרשת השבוע, שאנחנו נקרא בקרוב בעזרת השם, פרשת ויצא, יעקב אבינו מגיע, בדרך שלו הוא הולך לחרן, פוחד מפני עשיו. למה הוא פוחד? כי הוא לקח לעשיו את הברכות, ועשיו כן רוצה להרוג אותו. בדרך, החשיכה לו הדרך, והוא הגיע למקום ושמו הר המוריה. הגיע למקום שזה בית המקדש בעצם, ושם שער השמיים. מהשער הזה עולות כל התפילות, והוא החליט לישון במקום ההוא. והוא אסף, לפי המדרש 12 אבנים, אסף כמה אבנים, ורצה לשים את הראש. פתאום הוא רואה שהוא לא מצליח לשים את הראש, אתם יודעים למה? האבנים רבו ביניהם. למה האבנים רבו? שבטים, 12 שבטים התחילו לריב. האבנים רבו ביניהם על מי יניח אותו צדיק את הראש שלו. על איזה אבן יעקב אבינו ישים את הראש. והקדוש ברוך הוא, כדי שיעקב אבינו יוכל לישון ולא יהיה לו מהומה שמה, עשה נס, וכל האבנים הללו נהפכו לאבן אחת. נהפכו לאבן אחת, וכתוב בפסוק בהמשך, שהוא הרים את האבן אשר שם מראשותיו. בהתחלה כתוב שהוא לקח אבנים ואחרי זה הרים את האבן.
מפה אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא עשה נס והפך את כל האבנים הללו לאבן אחת. זה מסמל את מה שהקדוש ברוך הוא בעצם רוצה מאיתנו, את האחדות של עם ישראל. ברגע שעם ישראל ככה, אנחנו כולנו יושבים פה כאיש אחד, בלב אחד, זה גורם להשראת שכינה נורא גדולה, זה גורם לכיפת ברזל עצומה, וזה גורם לכל חייל עכשיו, שהוא תופס את המקלע שלו, או את ה-M16, או את ה-M24, את כל מה שזה לא יהיה, לפגוע בול בראשים של אלו הנחשים הללו, שלא אכפת להם מהילדים שלהם, ולא אכפת להם מהעם שלהם שהוא רעב וצמא. וזה גורם לנו באמת עילוי מאוד גדול, וזה מעין אורות של המשיח. תקופת המשיח, וגר זם עם כבש, ולא ילמדו עוד מלחמה, והקדוש ברוך הוא יקטט חרבותם לעיתים, כן? ומה אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא? שזה יהיה במהרה, אבל הקדוש ברוך הוא לפני זה רוצה שזה יבוא מאיתנו. לפני זה הוא רוצה שאנחנו נתאחד. וכשהוא רואה בימים הפשוטים, בימים שטוב לנו, שאנחנו רבים בינינו ולא מתאחדים, הוא מזכיר לנו כל פעם, לוקח את המקל הזה שנקרא חמאס, ונותן לנו איתו מכות. מה אומר לנו? תתאחדו. תתאחדו, קדימה, עם ישראל, תתאחדו, תתפללו, תלמדו תורה, תעשו גמילות חסדים אחד לשני. אז אמרנו שיש מצווה של הצלת עם ישראל, ויש מצווה של כיבוש ארץ ישראל. והחלקים הללו הם חלק מארץ ישראל, הם רוצים לבוא ולכבוש לנו את החלקים שלנו. הם רוצים, מה זה הם רוצים? הם עכשיו שולטים במקום ההוא שיעקב אבינו שם את הראש שלו שם, בהר הבית, ועל אבן השתייה שממנה הושתת העולם. אתם יודעים מה הם עושים? אלו הרשעים הללו. במקום שהמקום הזה זה מקום שמגיע ממנו כל הקדושה לעולם הזה, כל החיות של העולם הזה, כל השפע של הפרנסה ושל החיים של העולם הזה, הכל מגיע משם. הם שמים מלא שם על אבן השתייה את המתים שלהם לפני שהם הולכים לגבור אותם. מכניסים את הטומאה הזאת לשם. והם עדיין שולטים שם במקום הזה. מה לעשות? אנחנו עדיין צריכים להתחזק בשני דברים. דבר אחד, לומדים מיעקב אבינו, בעצם 3 דברים אנחנו לומדים. הכין את עצמו ל3 דברים לפני שהוא נפגש עם עשיו אחיו. הכין את עצמו למלחמה, שאנחנו צריכים להתאמן ולהיות צבא חזק וטוב, וצריכים באמת כל מי שהולך ועושה את התפקיד שלו בצבא לעשות את זה על הצד הטוב ביותר ובצורה הטובה ביותר. הכין את עצמו לדורון, שהוא הכין את עצמו לתת מתנה לעשיו, למקרה שאולי באמת ירצה לקבל את המתנה. אבל כמו שאנחנו רואים, אנחנו ניסינו יותר מדי את הדרך הזאת של ההתפייסות וההתרפסות והנתינה והשלום, וזה היה בעוכרינו. זה בעצם נתן לנו את המכות הכי גדולות, שבזכות זה שנתנו להם, יש להם טילים. פעם אפילו כדור M16 לא היה להם. פעם זה לא היה לפני הרבה זמן, לפני 15 שנה. לא היה להם אפילו כדור M16, היום יש להם טילים שמגיעים עד לגוש דן. זה עצום, זה ממש להיות עיוור לא לראות את הדבר. והדבר השלישי והנורא חשוב שאנחנו פה יכולים לעזור ולעשות עכשיו, יעקב אבינו הכין את עצמו גם לתפילה. ולהתפלל חזק למען עם ישראל, להצלחתם של החיילים. ומי שזקוק, כל מי שזקוק, ולעשות גמילות חסדים. דהיינו, אנחנו מעכשיו כבר מתחילים להכין את עצמנו לחנוכה. מה אנחנו, המנהג שאנחנו בלי נדר הולכים לשמח את הילדים בעזרת השם בחנוכה. כן. אמא שלי עושה טיפולים כל כמה זמן בבית חולים, אז כל פעם מביאה מלא סוכריות ומחלקת לילדים משם. איזה זכות. ויש ילדה אחת, נכון, יש ילדה אחת, אתה זוכר שעדי אמר לך שהיא חולה, יש לה סרטן? אז אמא שלי היא כאילו, היא לידה כזה. אז תמיד היא איתה, ויום חמישי הזה היה אצלה בבית הפרשת חלות וכל זה, אז היא הלכה אליה, אתה לא מבין איזה מגניב היה. עשיתם הפרשת חלה שם אצלה? אני אעשה. לא, כאילו כן, אמא שלי. וואו, ברוך השם, איזה יופי. היו שם הרבה נשים? סביבות ה-30, ככה היא אמרה לי. ברוך השם. יפה. אז בואו גם נגיד שהשיעור יהיה לרפואתן של... רגע. מי שברך אמותינו הקדושות, שרה רבקה, רחל ולאה, הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולות, ובכללן רחל בת קלרה. רחל בת קלרה לי בת שלומית. לי בת שלומית. אל נא רפנהם, שלח להם רפואה שלמה, לרנה ובראם ושסה גידיהם בתוך כל שאר חולי עמו ישראל. אמן. בעזרת השם שיהיה השיעור עד כמה שאנחנו יכולים, בעזרת השם שיהיה לרפואתם והצלתם. בסעודה שלישית זה סעודה של סבא שלי. כאילו, אזכרה. אזכרה של סבא שלך, סעודה שלישית? איזה הפרשה הזאת, שבוע זה? כן.
גם היה לסבא שלי. אבא שלי תורם את זה, כאילו. כן? הוא כבר עשה כמה פעמים. זה חלק מאיזה מצווה, זיו? הכנסת אורחים. לא, מה הכנסת אורחים? לא, מה קשר? מאיזה מצווה? גודרים. כיבוד אביים, למה? מכבד אותו. כי הוא מזכיר את... אבל היום, הוא מנציח כאילו, את... בעולם אחר, הוא רואה כל מה שאנחנו עושים וזה, אבל איך הוא מכבד אותו? בזיכרון, גם מנציח אותו. שהוא לא שוכח. תדעו לכם, גמילות חסדים, כמו שהתחלנו לדבר על העניין הזה, זה בין בגופו, בין בממונו, בין בנפשו, וזה גם בין לחיים, בין למתים. אפשר לעשות גמילות חסדים עם אנשים שלא איתנו היום. אתם יודעים איך? אתם יודעים איך, טל? בזכות שאנחנו לומדים תורה, בזכות שאנחנו לומדים תורה ומתפללים, אני שמעתי משהו ש... כל הקרובים שלנו שהם בעולם אחר, שמה, שהם שומרים עלינו והם מסתכלים עלינו, כל הקרובים הללו, הם מקבלים חלק מהזכות של כן, שמעתי שהמצווה היחידה שאתה יכול לעשות למת, שאתה יכול לקבל עוד כאילו... שהמת מקבל... אתה מזכה אותו. לא, שאתה מכניס ספר תורה על שמו או משהו כזה. לא המצווה היחידה, לא נכון. כן, יש לי... שאתה אומר עליו קדיש. אמירת קדיש, תפילה, לימוד תורה, לעילוי נשמת אדם שנפטר קרוב, זה נותן לו זכות ומעלה אותו במדרגות בעולם הבא. אתה אומר לו קדיש בשנה שלו, אז כאילו אתה מאכיל אותו, משהו כזה? אתה מעלה אותו מדרגות בעולם הבא, לאיזה מדרגה הוא עכשיו נהנה יותר ויותר ממה? זה שכינתו של השם יתברך, נכון? אתם מבינים? יפה. יש סיפור כאילו אחד שחוותה מהבית קליני ואומרת שבעולם הבא היא רואה כזה כמו עיגלו... מי סיפר לך את זה? אמא שלי. לא יודע, הייתה משהו ביוטיוב שאישה שעברה חוותה מהבית קליני והיא אומרת שהיא הייתה כאילו כמו בעיגלויים כאלה, היא ראתה עיגלויים מלא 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 והיה כזה אורות, כאילו מי שלא אמרו אף קדיש הוא היה כאילו מחובר כזה, נטוש כזה וזה ומי שאמרו קדיש היה רואה כזה מלא אור, ניצוצות, אור כאילו מרוחק וזה, משהו מוזר. מעלת הקדיש. כן. כאילו מאכיל את המת. בואו נתקדם קצת, לפני שאנחנו, בואו חלקו את הספרים, נתקדם קצת במסילת ישרים, אמנם אנחנו פה בהקדמה. בוא, שנייה. יפה, זיו, אמרתי. בואו נפתח כולנו, אתם זוכרים איפה עצרנו פעם שעברה? בהקדמה. יש את זה כל יום ראשון? יום ראשון, בחורף זה ב6:30, בקיץ זה ב8. זה כבר השיעור שלנו, ברוך השם, כמעט שנתיים נראה לי, לא, עוד שנה וחצי משהו. לא חצי. כמעט שנתיים. בואו תפתחו בבקשה בהקדמה. נתנאל, אני רוצה שתקרא אתה, בעזרת השם. בוא נתנאל, רגע, איפה, תביא לי. אחד, יחדיו. תכוון אותי לאן. אני אכוון אותך בדיוק. עוד אנחנו בהקדמה. מתחילים בפסקה שאומרת פה ראה. בוא תקרא פה ראה עשינו, קראנו כבר. רגע, לא, זה ראה אחר, יש הרבה רגעים. תראה לכולם איפה אנחנו נמצאים. אני אגיד לכולם, מי שיש לו את הספר הזה כמוני, מי שאוחז בספר הזה, אנחנו נמצאים בעמוד... שנייה אחת. כאן יביא עוד מים. יפה. אנחנו נמצאים בעמוד ב'. איזה עבודה? עמוד ב', פה. תפתח עמוד ב', רגע, אני אראה לך. אני אגיד לך איזה... איפה? איזה שורה? שורה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שורה תשיעית מהסוף, המילה שמתחילה ראה. נתנאל. הם דברי החסידות, כן. בדיוק. שורה תשיעית מהסוף, במילה ראה. בוא טל תקרא לנו בקול רם, ואני רוצה שכולם, סליחה, נתנאל, שכולם בסדר גמור יקשיבו לנתנאל. ראה כי אין דברי החסידות וענייני היראה והאהבה וטהרת הלב. דברים מטובעים באדם שלא יצטרכו אמצעים לבנותם אלא ימצאו אותם. בני האדם בעצמם, כמו שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות כשינה והקיצה והרעה והסלע וכל שאר התנועות החקוקות בטבענו. אלה ודאים שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות או לקנות אותם, ולא יבצרו גם כן כי מפסידים להם, שיתרחקו מן האדם, לא יחסרו דרכים להרחיק מפסידיהם. רגע, פה תעצור שנייה. מה שהרמח"ל אומר לנו פה... קראנו את זה, לא? כן, אבל לא הסברנו. תמשיך את זה. אמרנו שתי הדרכים שבהם אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, ביראה ובאהבה, זה שאנחנו חוששים, חס ושלום, לעשות
משהו שהוא נגד הרצון שלו, למה? כי אנחנו אוהבים אותו כל כך, כמו בן שאוהב את האבא, ונכון שבן אוהב את האבא, מה הבן הכי הרבה לא רוצה לעשות? הוא לא רוצה לעשות משהו שיעשה לא טוב לאבא. מרוב שהבן אוהב את האבא, הוא רוצה לעשות רק דברים שישמחו את האבא, נכון? אז הוא חושש לעשות דברים שיעציבו את האבא. לדוגמה, אבא לא אוהב שצועקים בבית בין 2 ל-4, נכון? אבא אוהב שיש שקט בבית בין 2 ל-4. אז הבן שהוא נורא אוהב את האבא שלו, הוא ישתדל מאוד מאוד לא להריש בין 2 ל-4. ישתדל להיות בשקט בשעות הללו. זה נקרא עבודת השם מהירה. אנחנו יראים, אנחנו חוששים לעשות משהו שהוא נגד הרצון שלו. ולמה זה נובע? זה נובע מזה שאנחנו מה? אוהבים אותו. נורא אוהבים אותו, כמו בן לאבא. מצווה השנייה היא מצוות האהבה. מצוות האהבה, אהבת השם. במה מתבטאת אהבת השם? בואו תגידו לי אתם, במה מתבטאת אהבת השם? לימוד תורה. לימוד תורה. איך מתבטאת אהבת השם בלימוד התורה? הנחת תפילה. מכוונים ללמוד תורה. שאוהבים אותו? במה מתבטאת אהבת השם? איך זה מתבטא? מתפללים אליו בכוונה. כן, אנחנו מתפללים בכוונה, יפה. אז איך אני אבוא לבית הכנסת? לבוש יפה, מסודר, לא לבוא. מסודר, יפה. איך אני אלך בדרך? אני אלך ככה לבית כנסת? אני אלך ככה? גב זקוף. אתה רץ לבית כנסת? מה אני עושה? רץ לבית כנסת. למה אני רץ לבית כנסת? בהתלהבות. למה אתה אני... רוצה כבר להתפלל. יפה. ולהתקדש. כי מה? כי אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את התפילה. אני רוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא, להידבק בו. לכן מרוב האהבה שלי, מה אני עושה? אני כבר מתחיל, אני לא הולך, אני כבר מתחיל לרוץ לבית הכנסת. וכשאתה יוצא מהכנסת אתה צריך ללכת ביתיות. כי למה? כי אתה לא רוצה ללכת מבית הכנסת. יפה, זו בדיוק הסיבה שאנחנו מסיימים תפילה, נכון שאנחנו מסיימים תפילת 18, צועדים 3 צעדים אחורה, נכון? זו בדיוק הסיבה שאנחנו מתחילים לצעוד ברגל שמאל. למה? בדרך כלל האדם, כל התנועות שלו מתחיל ברגל ימין. אבל אנחנו רוצים להראות שמאוד מאוד קשה לנו להיפרד מהקדוש ברוך הוא, מהחיבור עם הקדוש ברוך הוא שאנחנו מתחברים אליו בתפילה, ככה שאנחנו מתחילים לעקור בהתחלה את רגל שמאל, להראות שהפרידה מהקדוש ברוך הוא היא נורא קשה. זו מצוות האהבה. אומר לנו הרמח"ל... למה? שאתה עושה תפילה 18 אתה נפרד ממנו? אתה כביכול נפרד מההתחברות הזאת שיש בתפילה. אתה לא נפרד מהקדוש ברוך הוא, אתה נפרד בהתחברות מאוד גבוהה שאתה מגיע אליה, שאתה יכול להגיע אליה אך ורק בזמן תפילה. זו התחברות הכי גבוהה. מי רשם את התפילת 18? תיקן אותה עזרא עובד דינו, תיקנו אותה בזמן הגלות, כן, גם כנסת הגדולה, תיקנו אותה בזמן הגלות בין בית ראשון לבית שני, שראו שבהתחלה, בואו נתחיל ככה, יש מצווה מהתורה להתפלל, שנאמר ולעובדו בכל לבבכם. זוהי העבודה שבלב, ואומר זו? עבודה שבלב. איך אנחנו יכולים לעבוד? תפילה, יפה, ביד, איך אנחנו עובדים ביד הקדוש ברוך הוא? תפילין, נותנים מה? איך עובדים ביד? נותנים? צדקה, יפה. איך עובדים ביד? איך עובדים את השם בפה? אבל איך עובדים ביד? תפילה. איך עובדים? נותנים צדקה. לא עובדים ביד. מניחים תפילין. ככה אנחנו עם היד. אתה לוקח את היד שלך, במקום חס ושלום לתת מכה, במקום חס ושלום לגנוב, במקום חס ושלום לגנוב, אתה לוקח את אותה היד. לוקח את אותה היד, ואתה נותן איתה צדקה, ואתה מניח איתה תפילין. כן? עם אותה היד. אתה לוקח את היד ומשתמש בה למעשה המצוות. ואיך אני עובד את הקדוש ברוך הוא עם הפה? תפילה, לימוד מה? לימוד תורה. איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא עם האוזניים שלי? שומע שיעורי תורה ולא שומע מה שלא צריך לשמוע. יפה. איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא עם הלב? מתחבר לקדוש ברוך הוא באמצע תפילה. מכוון, מבקש בקשה. עבודה שבלב זו תפילה. אז פעם, כשהיו פעם לפני 2000 שנה, איך עבדו את הקדוש ברוך הוא? התפללו, איך התפללו? כל אחד התפלל מה שהוא רצה. עצם את העיניים ואמר, בבקשה ממך בורא עולם, אני עומד מחר מול מבחן עצום, יש לי מבחן במתמטיקה, הקדוש ברוך הוא... לפני 2000 שנה היה מתמטיקה. בטח, היה להם... גם מתמטיקה, גם אלגברה, גם גיאומטריה, כל האלה לפני 2000 שנה, רק שתדע. איך בצלאל בנה את בית המקדש בכזאת כוונה עליונה שהוא הכניס בחומר גם קדושה וגם כל המבנה של המשכן, כל הדברים הללו. היה צריך חוכמה מאוד גדולה לעשות את הדברים הללו. ובוודאי, אז כן, גם אדם שפעם היה בבית ספר עממי דאז,
שהיה לו מבחן במתמטיקה והוא לא הספיק ללמוד. אתה בא לאבן. כי מה? כי הוא הלך לאסוף מן להורים שלו והוא עשה כיבוד אב ולא הספיק ללמוד המבחן. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא בבקשה ממך. אני יצאתי לדבר מצווה, יצאתי לאסוף מן, לעזור להורים שלי. יש לי מבחן מחר במתמטיקה, בבקשה ממך. תן לי עזרה, וזהו, לא היה תפילת 18, לא היה כלום. כל אחד היה מתפלל על הצרכים שלו, על מה שהוא צריך. אבל ראו, בגלל הגלות, בגלל שעם ישראל התחיל להתערבב בגויים, שהלשון מתבלבלת, וחששו שמא כל אחד יבוא עכשיו ויתפלל בלשון אחרת, תקנו נוסח מסוים לתפילה. ובנוסח הזה שתקנו לנו חז"ל, הם קיבצו את כל התפילה, כל אדם שזקוק למשהו, נמצא הכל בתפילת 18, שהם בעצם 19 ברכות. כל אדם שזקוק למשהו... למה אומרים בתפילת 19? זה הברכה, ברכת למינים ולמנשינים נתקנה יותר מאוחר, בתקופה יותר מאוחרת. ונשאר השם תפילת 18 מהתקופה הקודמת, שתקנו אותה בעצם בהתחלה 18 ברכות, ואחרי זה שהוסיפו את הברכה ה-19, כבר נשאר השם תפילת 18, אז בגלל זה אנחנו אומרים אדם תפילת 18, ובעצם זה 19 ברכות. ועוד משהו, נראה לי, אתה סיפרת לנו פעם, שהבן אדם שלא יודע להתפלל, לא יודע על אלפביתי. אלפביתי? לא, זה אלפביתי כאילו א', ב', ג', ד', ו', זה ככה, אבל אלפל ככה, אלפים לקבל את התפילה. לא רק זה, יש סיפור פעם, כן? יש סיפור גם על אחד הנערים שהגיע לבית הכנסת של הבעל שם טוב ביום כיפור והתחיל לשרוק. סיפרת לי. שרק, וכולם רצו להשתיק אותו. ואז הוא קיבל את התפילה על השמיים. ואז הבעל שם טוב השתיק את כולם ואמר להם, תשמעו, קדוש ברוך הוא, הייתה גזירה נורא קשה. לא ילד, לא? ועכשיו, בזכות הילד הזה, בזכות השריקות שלו, הקדוש ברוך הוא עכשיו קיבל את התפילה שלו שהיא מעומק הלב. למה הוא שרק? כי הוא לא ידע להתפלל, זה שרק. אבל הייתה לו כוונה, הוא רצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו לומדים פה את המעלה של התפילה. אז אהבת השם ביראה ואהבה זה לא דבר פשוט. זה לא דבר שבא בטבע. אנחנו עייפים, מה אנחנו עושים? הולכים? לישון. אנחנו רעבים, מה עושים? אוכלים. אנחנו, חם לנו, מה אנחנו עושים? שמחים כדורגל, סתם. חם לנו, מה עושים? מדליקים מזגן. זה דברים פשוטים, זה דברים שבאים בטבע. איך באמת שפעם היה חם בתקופת משה רבנו? ענפים של תמרים. היה את ענני השכינה, הם מגינים עליהם מפני השרב מפני השרב ומפני הצינה. אתה מקשיב זיו? היה את ענני השכינה זה היום מזגן נייד. היו מגנים עליהם מפני השרב והצינה, על עם ישראל, אל תדאג. לא התקלחו אף פעם. הם לא צריכים להתקלח. הענן היה עושה להם מקלחת, היה עושה כביסה לבגדים, מגייץ להם את הבגדים. כן, הם לא החליפו בגדים, כמה שנים זה היה? 40 שנה. 40 שנה הם לא החליפו בגדים. שמלתך לא בלטה מעליך ורגליך לא בצקה, זה 40 שנה. כן? לא החליפו בגדים. עכשיו, אמרנו שכשאנחנו עייפים, אנחנו מה עושים? הולכים לישון. הולכים לישון בלי שום בעיה, רעבים, פותחים את המקרר, על הפיצה למקפיצה. כשאנחנו, חם לנו, מה אנחנו? מדליקים מזגן, או שיש כאלה מכם שהם כבר צדיקים גדולים, הולכים להתרענן בים ולקרר את עצמם. שיקסי. אבל, לבוא עכשיו ולרוץ לבית כנסת, מי רץ עכשיו, בהצבעה, באמת מי רץ עכשיו לבית הכנסת? היום אני! אתה רצת? כן, הייתי חזן. יפה, כל הכבוד. כל הכבוד. נכון שזה קשה לרוץ לבית הכנסת? כן. יפה. כל הבגדים שאתה נקי. נכון שלפעמים שאתה עייף ואין לך כוח ואומרים לך לך תזרוק את הזבל. נכון זה שזה קשה לקיים מצוות כיבוד אב ואם ולקחת את הזבל ולזרוק אותו? או תסדר את החדר. נו, אני עייף. נו, אני עכשיו אין לי כוח. חם לי, קר לי. אני רעב, אני צמא, אני צריך, כן, לשתות מים וזה. בסדר, משה, אתה יכול להגיד, לא, סתם צחקתי. נכון זה קשה לקיים את המצוות הללו? כן. נכון לפעמים כשנשארתי כל הלילה ער בגלל פעילות של בני עקיבא, עכשיו לקום ולהניח תפילין. זה קשה, אבל זה קשה, נכון? שתיים בסדר, זה קשה, נכון? או שרודפים אחריך. אז מצוות העירה והאהבה הם דברים נורא קשים. זה לא קל כמו להדליק מזגן. זה לא קל כמו ללכת לישון. זה לא קל כמו לפתוח את המקרר ולאכול.
המצוות הללו של יראת ואהבת השם, הן צריכות תחבולות. אנחנו צריכים ללמוד טריקים, אנחנו צריכים ללמוד תכסיסים, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה לא דבר קל, זה לא דבר פשוט, זה דבר מסובך. ובשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים מה? מה אנחנו צריכים? מה אנחנו צריכים? זיו, בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו צריכים? לכוון. אני אמרתי עכשיו שפשוט לפתוח את המקרר להוציא אוכל, פשוט להדליק מזגן, פשוט ללכת לישון. לרוץ. אבל לרוץ לבית הכנסת, ללכת לזרוק את הזבל שמבקשים לסדר את החדר, כיבוד אב ואם, זה לא דבר פשוט. מה אנחנו צריכים בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת? צריך, מה? רצון. כוונה. רצון, כוונה, ומה צריך? צריך טריקים. צריך תכסיסים, איך לעבוד על היצר הרע, ואיך לשכנע את היצר הטוב, כן לקום עכשיו למרות שאני עייף, ללכת לסדר את החדר. כן לקום עכשיו בבוקר להניח תפילין למרות שאני עייף ולא ישנתי טוב ו100,001 סיבות. כן עכשיו צריך את הרצון הזה לבלום את פיו בשעת מריבה. תחבולות. ותחבולות וטרימקים כאלה זה נאמר ערום. כולו. לא, ערום, אדם יהיה ערום בדעת. לעולם יהיה אדם ערום בדעת. מה זה ערום? זה לא משונה. מה אמרת? ערמומי. 10 נקודות, יפה. ערום זה לישון ערמומי. מה זה מתמטיקה? אנחנו צריכים להיות ערמומים. אתה לא מסביר לנו על הטאבלט? אני אסביר לכם על הטאבלט, אל תדאג הכל. אנחנו צריכים להיות ערמומים, ואנחנו צריכים לעבוד על היצר הרע. אנחנו צריכים להיות יותר חכמים ממנו. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. מה זה ערום מכל חיית השדה? ערמומי. הנחש היה ערמומי. הנחש ידע לעבוד. והנחש, מה זה כינוי? כינוי למה? ליצר הרע. ואנחנו צריכים להיות יותר מה? טובים. יותר חכמים ויותר ערמומיים ויותר פיקחים ממי? מהיצר הרע ומהנחש. נכון מאוד. זיו, בוא תמשיך לקרוא. אם כן איפה? אם כן איפה? אם כן, איפה, איך לא צריך להוציא זמן על העיון הזה לדעת, אמיתת הדברים ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם. מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם אם לא יבקשנה. נקודה. איך אנחנו נהיה ערמומים? איך אנחנו נדע לעבוד על היצר הרע? אם לא נשב ונחשוב איזה טריקים אני צריך לעבוד על היצר הרע בשביל עכשיו לקום ולסדר את החדר כשההורים אומרים לי לקיים מצוות כיבוד אב ואם. בואו תנו לי אתם עכשיו, בואו נשב ונחשוב כמו שהרמח"ל מציע לנו לשבת ולחשוב איך לעבוד על היצר הרע כדי לקיים מצוות כיבוד אב ואם שהשכר שלה הוא בעולם הזה ובעולם הבא. למען יאריכון ימיך על פני האדמה. ולמען ייטב לה. כן. רגע, משה, שנייה, מחילה. אז איך אני עכשיו, אני רוצה שתלמד אותי טריק מה לעשות כדי לקום ולסדר את החדר כשאמא אומרת לי לסדר את החדר. טריק, לטובתך, כאילו, תגיד, אם אני לא סדר אז זה יישאר עדיין... שמע, אושר, אני ממש עכשיו ממש עייף. כל היום המורות שיגעו לי את המוח בבית הספר ואני ממש, אין לי כוח עכשיו אפילו להזיז את עצמי מהקורסה לסדר את החדר. צריך להגיד שיש לי בתוך לסדר את החדר ו... אני אומר כל הזמן, השם בבקשה ממך, תעשה נס, תסדר לי את החדר. השם, רגע, הנה אני מכוון כוונה גדולה. וואו, הנה אני מכוון. בוא נלך נראה אם השם סידר לי את החדר. כנראה אני צריך עוד לעמול על עניין הכוונות. איך אני, תציעו לי אתם עכשיו טריק שיגרום לי לקום עכשיו מהקורסה. אני ניר העצלן, אני ניר הכבד, האפרורי, שכבד בחומריותו. אני אשמח שנייה אחרי זה. בסדר, תעשה כוונות פה. אני כבד, ואני תציעו לי טריק לקום מהקורסה עכשיו ולעשות... מה לעשות? דיאטה? או, טריק יפה. אבל טריק עכשיו שאני אקום לסדר את החדר. לקרב את הספה לחדר. טריק, נו, אנחנו עכשיו עושים מה שהרמח"ל. צריך לשבת, להתיישב בדעתו, לחפש איך לקיים את העניין הזה. לחפש את הדברים הטובים בזה שאתה מסדר את החדר. כמו מה? גם אתה מקבל חדר נקי, יפה. מצוות כיבוד הורים. מצוות כיבוד אב ואם. התחלתי אולי קצת כבד, עדיין כבד, אני לא יכול להתרומם עדיין מהספה, כן? מה עוד? מעביר זמן. אם אתה משועמם סתם. לא משעמם לי, תאמין לי, יש לי הרבה תעסוקה בחיים. משהו שיקים אותי לסדר את החדר. מה לא אוכל נתבע לעם הבא?
תגיד, אתה נורמלי? אתה יודע איזה תוכנית יש עכשיו בטלוויזיה? אז רגע. על מה אתה מדבר איתי בכלל? העולם הבא, העולם הזה. אולי תמצא דברים שלא מצאת בחדר, אולי יש דברים שאתה... יש תוכנית העולם המופלא, אתם יודעים? כן. טוב, זה היה בזמן שלי. בערוץ החיים הטובים. כן, עדיין יש, כל הכבוד. העיגולים הכתומים האלה. העולם המופלא. אז זה העולם הבא, זה באתי. שאם תסתכל את האינדקס של ההורים שלך, גם הם יקשיבו לך ועושים לך דברים כיפים. כמו מה? רגע, יש פה מישהו שיש לו הצעה נורא... נכון. בוא, איפה? טל. טל. טולי! או בשבילי. קיטול. כן, משה, בוא נתפתח. אני קצת נשמע לי מה שאמרת לי. בוא. מה אמרת? בוא ניקח את הכיוון שלך. אמרת מה? מה אמרת? תחזור. אני נגיד את האינדקס של ההורים שלך, הם יקשיבו לך ועושים לך. כמו מה? חוגים, מה שאתה... רגע, יש לי רעיון. אני עכשיו אעבוד על העצר, אני אגיד לו, תשמע, בטח שאני רוצה לקיים את המצווה שהקדוש ברוך הוא, כבד את אביך ואת אמך, בטח שאני רוצה לקיים מצווה מעשרת הדיברות, בזה שאדם כבד את אביו ואת אמו, מעלה עליו כתוב, כאילו שכינה שרתה בין ההורים שלו, ובזה הוא מכבד את הקדוש ברוך הוא. אמרנו שיש 3 שותפים באדם, אביו ואמו שנתנו לו את מה? את החיים שלו. את הגוף. את הגוף ואת מה הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמה. 3 שותפים. אז עכשיו אני בא לכבד את האב ואת האמא. העצר הטוב, הוא יודע את כל הדברים האלה. עכשיו בוא נעבוד על העצר, אני אגיד לו, תשמע, אם אתה תקום עכשיו לסדר את החדר, הטאבלט שאבא הבטיח לך, זה יגרום לו יותר רצון לתת לך אותו. ולא רק זה, אם תעשה את המצווה הזאת בהידור ותקום בזריזות ותסדר את החדר, אפילו תיקח מטלית של סמרטוט רצפה ותנקה אותו. וואו, כבר אבא ממש ישמח, ואמא תהיה בשמיים, אולי זה גם איזה אייפון בצד, אולי זה יגרום להם במקום שבוע הבא לקנות לי את זה מחר על הבוקר. בכלל, אם אני אחשוב לנקות את הבית ואת השירותים, אופניים חדשות. לא אופניים חדשות, מה, אופניים תופס היום בזה? בטח. אופניים חדשות, חבל על הזמן. זה מה שהרמח"ל אומר לנו. לחשוב בעצמנו על תחבולות, כיצד לעבוד על העצר הרע ולגרום לו מה? לקיים מצוות. עכשיו בקשר לטאבלט, יש לנו הבטחה מבורא עולם ומהרב שלנו, של רב של בית הכנסת, הרב בצלאל בזק, שבעזרת השם, יש פה דרך אגב, מה שלא מילאנו היום, מחילה. נכון, רשימת נוכחים. רשימת נוכחות שאני הבאתי, שאנחנו נמלא. אז אתה אמור להיות אחראי, זה לא נתנאל? לא, רשימת נוכחות זה רק אני. אני רוצה מישהו שיהיה אחראי. לא יחרטט, איזה עדידן. חשבתי מצב פיצה מהתחינה, אבל עכשיו. באמת על הטלפונים, רגע, לפני שאני אשכח. ניר. בוא נראה מי היה פה ב4 שיעורים רצוף. טל, היית ב4 שיעורים? אתה היחידי. איך אני לא? אני לא הייתי, וואי נכון, אני לא מאמין, היה לי את המולדת. אבל לא פרם, אני לא יכול להגיד. שהבאנו את הילד שני. עכשיו, איך העניין הולך? מה זה הטאבלט, מה זה? מי שמגיע למספר שיעורים רב ביותר עד חנוכה, מקבל פרס, הפרסים הולכים לפי מדרגות. מי שהגיע 10 שיעורים, מקבל כך. רגע. מי שהגיע 9 שיעורים, מקבל פחות זה. בחנוכה, לפני חנוכה, לפני חנוכה, אנחנו עושים חידון. בעזרת השם עד שבוע הבא, עוד שבועיים, אני מביא לכם בלי נדר חוברת, שבה אנחנו גם נלמד ביחד וגם אתם תלמדו בבית הלכות חנוכה. ואנחנו לחרוש על זה. ויש חידון גדול על הלכות חנוכה, בחנוכה. ובלי נדר, ובעזרת השם, ובעזרת מורנו ורבנו הרב בצלאל בזק, מי שיזכה בחידון במקום ראשון, מקבל טאבלט. זה לא קשור לנוכחות? תבינו תקילין, הנוכחות מקבלים פרסים בנפרד. אבל זה לא פייר. הטאבלט זה חידון חנוכה, הלכות חנוכה. הרב, אני לומד עד מאוחר, אני יודע שאם אני תובד הייתי בה. מה אתה לומד בבית ספר? ביום ראשון ספציפי. מה אתה לומד בבית ספר? תורה קדושה. ומה אתה לומד נתנאל? גם תורה לא קדושה. ביולוגיה, פיזיקה, גיאוגרפיה. לכן, מי שהיה פה צריך לבכות זה נתנאל, ולא אתה. אבל אני רוצה להגיע לשיעורים. אתה רוצה להגיע לשיעורים? כן. היום אני רואה אתה יודע שאני רוצה להגיע לשיעורים. תעשה כוונות ותשתדל. אבל לא, אני לא מותר אתה שעשור. אין דבר עומד בפני הרצון זיו, כן.
רגע, תנו לי היום לסיים. הפעם רגע, מחילה. מחילה. עכשיו יש לי 4, עכשיו היה לי 4. אני זה לך מנה? רגע, זיו רשום פה בכלל? תביא לי. לא רשום. לא, אתה רשום. קח הכל. קח הכל, לא, קח הכל. אתה רוצה? תביא, אני אתפור. קח הכל. נתנאל. חבר'ה, אתם הבאתם? הרב מסיים זה שיעור. אושר ומשה? כן. תקשיבו רגע, אל תבואו אף פעם בנפרד כי אתם רשומים לי באותה משבצת, אושר ומשה, בסדר? אז אני לא יכול לסמך את ציבי. אז תבואו תמיד ביחד. אחד, ואחר אחד בפרק. סתם, אני צוחק. רק ביום ראשון? ביום ראשון? בעזרת השם, אנחנו נשתדל להרחיב, אבל בינתיים ביום ראשון ב6:30. בסדר? הבנו מה הולך להיות? חנוכה. פרסים. אלוקים די! חנוכה פרסים על נוכחות. ויש חידון גדול על מה? חנוכה. הלכות חנוכה שאני אביא לכם מי נדר חובות ללמוד מהם. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר, ולהגיד חסדיך, אמונתך בלילות. חבר'ה, להגיד בבוקר חסדיך, אמונתך תזכור. פיצה כמעט! גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה. כמו שאנחנו רוקדים עכשיו, יהי רצון שימעכו כל האויבים, כל המאמצים. מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. אוי תורתך מאלפי זהב טובי תורתך מאלפי זהב הכסף. טובי תורתך מאלפי זהב הכסף, מאלפי זהב, מאלפי זהב. כולם לשבת. סימן שישבוע. עצור, תן. לשבת. פתאום זה רציתם. טוב, אני רוצה עכשיו לברך את כולם. בואו נעשה איזה... ברכת מזון. לפני ברכת המזון, שאתה תברך אותה נתנאל. לא! זיו, אני בירכתי כבר כמה פעמים, אני לא מברך, באמת, אני לא מברך. אני עושה זימון רק. לא, אני לא עושה כלום. אני כהן. יש לנו קודם כל זימון פה. לא, אני רוצה מי שחייב במצווה מדאורייתא, זה או זיו או נתנאל. אני לא. עכשיו, לפני כן, בואו נישא תפילה רגע קצרה. רגע, שיר חסידי, באמת. בואו נישא תפילה קצרה למען תושבי הדרום ולמען חיילי מדינת אני רוצה את הברכה של... רגע, שנייה. מה אתה עושה? מה אתה רוצה לעשות? בוא תגיד לי. טוב, אז אנחנו נישא תפילה קצרה שיהיה בעזרת השם זכות לימוד התורה. יהי רצון שזכות לימוד התורה שלמדנו היום תהיה בעזרת השם להגנתם של תושבי הדרום, להצלתם מיד החמאסניקים ומיד כל הרשעים הללו, ולהצלחתם והגנתם והצלתם של חיילי צה"ל. אני רוצה. בסדר. ולהצלחתם והגנתם של חיילי צה"ל, ולרפואת כל החולים והפצועים בעזרת השם, וכל מי שזקוק לרפואה ולישועה בעזרת השם, שיהיה זכות הלימוד התורה הזה שתעמוד לו ותצליח. מי ש... לפני מים אחרונים נעשה מי שברך וזה טוב מאוד שהבאת וכל הכבוד. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, הוא יברך וישמור וינצור ויגדל למעלה את כל חיילי צבא ההגנה לישראל. אמן! עומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו. אמן! מן הלבנון ועד גבול מצרים, ועד עזה. מהים הגדול ועד לבוא הערבה.
ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם תמיד. אמן. הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה. אמן. מכל נגע ומחלה. אמן. ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם תמיד. אמן. יעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון תמיד. וכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו ויקוים בהם מקרא שכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם ובכם להושיע אתכם ונאמר אמן. מים אחרונים חובה. וזיו תעשה זימון ברכת המזון כמו שצריך. יאללה. ברכת המזון. ברכת. טוב להודות לשם, טוב להודות הרב, אתה רוצה בינתיים להאזין לשיר? אני לשיר חבר עליונו. נתנאל, טוב להודות. לא, באמת שיר יפה, שיר יפה. נתנאל. זה שיר כזה? זה הכניס לנו לאווירה נתנאל. של ברכת המזון. נתנאל. תשמע ככה. על מי? סיום מה זה מגעילים? זה התחלה מצוות. יפה, ברוך השם, כל הכבוד. טוב, משאיר. יש בתרי"ג מצוות? עשית מים אחרונים? כן. יופי, בוא תעשה זימון. חבר'ה, אני מבקש, להקשיב לזימון, יש פה 2, ועוד אחד שהוא מכם, בן שהוא 6 ומעלה, השלישי. בן 6? אני לא. נתנאל, תשמע, דרך אגב. אני עושה זימון נתנאל ברך. מצטרף לזימון. אחד מכם משה. מצטרף לזימון. מוזס. מה עושה? זה תספורת דפקת? ממש אמריקנים. מוחמד אבו אל-קאדר. אחמד ג'אברי. אברכה את תודה בכל התמיד תופיס עוד דבר הכל נשמע את אלוהים ירא ואת שפטיו שמור כי זה כל האדם תהילת אדוני דבר פי ובאמת כל השם שעובד וחובק ימתה ודם הללויה ודבר אליי זה השולחן אשר לפני אדוני אברהם וחמקה קדישה שמיים. וחמקה קדישה ושפוטן דברך שאכלנו שלו בור שכלנו שלו וטובה גדול תמיד את חיינו ברוך אתה אדוני החלם לעד ברוך אתה אדוני החלם היה נזן אותנו ואת עמנו כלו וטובה בכם וחסד ורווח בחיים רבים נותיך עם כל בשר כי לא מחסדו ודבר גדול תמיד חסר מברך שר לנו מזון תמיד לעובד כי הוא עזר פרס הכל ושהוא חלום הכל ותקים לך מזון חובותיו אשר ברא בחמה וברוך חסדיו כמו מפתח ידיך הוא מזבח הרצון ברוך אתה עד אז תקום אמן. לא אדוני לשכת אבותינו שנת תורה חמה ותותח עם מזון אשר הצעתנו מצליח ולתנו בית עבדי ועל בריתך שחטאנו בצרינו ועל תורתך שלידתנו ועל חוקי רצח שדלתנו ועל חיים שכונתנו ועל המזנון שתזם פרס אותנו ועל הכל אדוני עלינו אנחנו מודים לך אנחנו מברכים את שמך כמו בחרת וסברת וברכת את אדוני עלינו על התורה שנתן לך ברכתה אדוני על הארץ ועל המזון אמן. נטע. הייזי. ברכים אדוני עלינו עלינו בעשה אמר ורשע מרח בארץ שקט. לא, אתה... בארץ עצמנו כבודה רבה לך לך ולמונה רגוע ועל הבית הגדול והקדוש זה נקרא שמורה עלינו בינוך חיים וסוף זולה ורזוק אל כלב וכן נרווח לנו מרם הכל ארצנו מנעה תתכנו אדוני עלינו לידי מדות בשר ודם ולא יודע לבעתם אלא התך מלאה וחווה שכבר פתוחה יהי רצון שלום נבוש מהזה ולכלם בר מחוב בידי משרת הרזינה קדים קומה במהרה בימינו ותיבנה ירושלים ירקות במהרה בימינו ברוכתה עדי המוני ירושלים אמן! סליחה. יותר חזק. ברוך אתה אדם והחנם לעד אל אבינו כן את דרנו מורנו בנו קדשנו קדש אגב ראינו ראינו המלך הטוב מטוב וכל שבכל יום ויום הוא יתאים לנו גם לנו הוא גולמנו הגבנו לאט חן וחס והחמים והרצה וכל טוב אמן. אחמד כיסא כבודו אחמד שמשמע בארץ אחמד שרון דור דורים קרנן מוירים אחמד פרן צחצחים אחמד יפרנסים בכבוד ולזו ביתר וסור מאחר ולא בצער אחמד תשלום עינינו אחמד שלה ברכה ברכה ותקה וחוץ עלינו אחמד יצר דרכנו אחמד ישבור על גוד מהרמה על צווארנו אחמד חמקויות לארצנו אחמד נפל לפשימה איפת נפפת גוף אחמד יפתח לדור חווה אחמד בדוקר אחד ואחד ממנו משמע גדול כמו שום פוחה ותן אברהם צו יעקב ויכול מכל כל כאב ורתון יחד ואחר שמה בחדר ירצום אמן אחמן יפרסה סוכת שלמה אחמן הוא יצא תורתו ואחתו בסדר, זיו, אתה מתעניין להיות רב גדול. ככה כשהרבנים הגדולים עומדים בחופה, הם ככה גם עושים סידור, אל תדאג. כמו זיו אחמן יצא תורתו ואחתו ולבנה מתיר אותו על פנינו ותחתה ויוסף לכם יושב שמיים אחמן חן וסכם וקרבן מותו ישר ולביאם דגדש וכולם בא ראשון מקור סרס לשירה זה חלאס, די, באמת. קדימה, סיים את הברכה. אני אומר ריימן, מה זה, ריימן? קדימה, סיים את הברכה. הוא עושה שחורת וזאת דונה כפירה שברעב ורדושה דונה כוסות דו דווקא אתה
הייתי גם זכרתי לראות צדיק וסף זרוע ושלחם כל הבחונים ובזרועך. מה שאכלנו יסומו שתים רפואה, מה שאתה רבך כי תכתיב, ואת אפם ואכילו ויתרו כדבר הודעה, ברוכים אתם ודעת ששמע הארץ. ברוך הגבר שיפתח באדוני ואדם יפתחו אדוני אז לא מותן. אדוני ויחתום משה עושה שם בומבה בחמאס של ימין במקום ישראל ומואמן. אמן. אתה חייב לעשות את זה! מה, אני אומר לך אמן. רבותיי, רגע, אני רבותיי, יש לכם פיצות פה, בל תשחית, מישהו מכם יצטרך לקחת אותה הביתה. תן אותה. תן לאמא. סיימת הקוקים? וכל אחד מכם פה עכשיו עוזר לי ביחד, בכוחות משותפים, 2 דקות נסדר פה את הדברים נארגן, בסדר? פיצה כמעט חינם, קשר למהדרין, ברכת כמות. ושיהיה ברכה והצלחה, ורק נעלה מעלה, אמן. אייזק.